שושנה. אורן, בן, סוזי, שושנה, רוח השם הלכים בגן עדן. אמן. עם כל השוכבים, אורחל הרבים, הסליחות, כן, רצון לנומר. אמן. אנחנו נמשיך פרקי אבות. הרב איראן, ממשיכים. בכל הכוח. פרק רביעי, בשנה י"ח, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אל תרצה את חברך בשעת כעסו. ואל תנחמנו בשעה שמתו מוטל לפניו. ואל תשאל לו בשעת נדרו, ואל תשתדל לראותו בשעת כלכלתו. זה ארבעה דברים שרבי שמעון בן אלעזר, מי הוא היה? אתם יודעים מי הוא היה? הוא היה תלמיד של רבי מאיר בעל הנס. הוא אומר, יש דברים שלא תעשה אותם לא ביום ולא בלילה. לא למשפחה ולא לחברים קרובים ולא רחוקים. בעצם, ארבע דברים מסוכנים מי שיעשה אותם, ובואו נראה, ביחד יצא להבין מהם הדברים, מהיכן הם נלמדים, הרעיונות שכעת קראנו אותם. אל תרצה את חברך בשעת כעסו. מה ראיה? אם אפשר לעצור את כל השריקות, שנאמר בשמות למד ג' י' ד' ויאמר, פניי אליכו והניחותי לך. מה היה שם? משה רבנו היה 40 יום, אמר אני עולה לשמיים, נכון? ענה לשמיים להביא לנו את התורה הקדושה. הם טעו יום ולילה או רק יום לבד. ואפילו השטן בא והראה להם בשמיים את המיטה של משה רבנו. אמרו הנה אין משה רבנו, אנחנו צריכים ישועה שלמה, בואו ניקח עגל ונתחיל לעבוד אותו. גם מפה תבוא ישועה, אם האל ירצה להושיע אותך, שומע דרכים. והם המציאו, ושבוע שעבר דיברנו מה המשמעות של חטא של רבים, שזה חטא העגל, שגם אם רבים טועים יש להם תקנה, חטא פרטי דוד המלך, שגם היחיד בכל חטא, אפילו גילוי עריות וכל הדברים, יש תקווה לרבים וליחיד. אז בא משה השם יתברך, אמר למשה רבנו, רד, למה? כי שיחת העם. למי תיתן תורה? על מה תיתן תורה? העם הזה, תראה, יש שם עגל, יש אומרים שבא, נתן שם שם של איזה, אה? והעגל הזה מתחיל לחקוד ומתחיל לזוז מעגל של זהב, שמות של תומה. אז משה רבנו יורד, איזה בסה, 40 יום אתה אומר, בן אדם אנושי הראשון שעולה ל, לא יודע לאן, לשבעה ריקים למעלה אישה, מביא לנו דבר שהוא לא קיים. אז לא היה מטוסים או כל מה שהיום קיימים, שתבין איך אדם מתרומם. מגיע מהשמיים, מהאין סוף, אומר, אני מביא לכם משהו גדול מהחיים. דבר שכל הבריאה תלויה עליו. פה במבנה הזה צריכים לדעת איך החשמל עובד פה. יש כאן אדם שכתב, אינדס את החשמל במקום. ההנדסה של החשמל. וכל כפתור זה משהו. אם אתה דוגמה, יש כדי קופץ חשמל, אתה לא תדע את המיקום, תתחיל לרקוד כל הלילה עד שזה יסתדר. אין כזה דבר. יש תוכנית. בלי התוכנית, מאיפה אתה יוצא? יש כאן חלונות. תרצה לצאת לא דרך החלונות. לנו יש תבירה. תשאר בפנים. ולנו יש תבירה, הנאי שלנו בבית המלכות. אז אני אומר, להבין כל דבר, יש דרך. משה רבנו מביא לנו בשורה. אני מביא לכם את המפה של כל העולם, כל חוקי הטבע של התורה. איפה יחקוקים כל חוקי הטבע? בתורה הקדושה. זה לא בשורה אדירה? ליקום, לאנושות, למה שתרצו. הוא בא להביא לנו את התורה, מה השם אומר? העם הזה ברגע האחרון, אנחנו נעשה לנו אלילים. לקחו לאנשים את הזהב והאוזניים, תלשו להם אותו, וסרקו הכל לאש, ויצא מזה העגל. מתחיל לרקוד, פעם ראית העגל מזהב, מתחיל לרקוד. איפה הקדוש ברוך הוא בו? הוא הלכה לעשות ניסים בשביל עוד דרכנה ליום אחד, כדי שהכל יהיה... אז אני אספר לך, השבוע הייתי בהכנסת ספר תורה. 400 איש, משפחה מאוד חשובה, אני לא אגיד שמות. ונראה לי אני היחיד שעמדתי שם דברי תורה. ופעמיים שם דרשתי להם. באמצע הדרשה ישבתי, אותי, יש לי עוד משהו להגיד. ונהנו. פתאום איזה אחד, לא יודע מה, תודה רבה צדיק. איזה אחד, התנגח עם הבן דוד שלו. כל האולם מלא, מכות, מה, כבר שהם מגיעים, הבאת את כל הקהל, קרובי משפחה מהדרום, מהצפון. הכל על מה נופל? על כבוד, אמר לו מילה לא במקום, קם מול 400 איש. 400 איש, אני אומר לכם, מה מלא? לפעמים שהולך להיות אור גדול, השטן חייב להזיק. לדוגמה, כניסת שבת, שבת זה הערה גדולה בנשמה. מקבלים את האור לנשמה.
יבוא בן אדם לפי כניסת שבת, הגמרא אומרת, השטן מרקד בבתים. למה יום שישי? שלא יקבלו שבת. צריך להיות שלום בין איש לאישה, רוצים להתחתן. מגיעים לפני החתונה, החתן והכלה מתחילים לריב. או המשפחות רבים. איזה אולם, איזה כיבודים, איזה זמר, איזה זה... רגע, אבל רוצים להטיב, רוצים להתחבר למשפחות. הגמרא אומרת, אין כתובה בלי תגרה. דווקא במקום שהולכים להגיע לממד של שלמות, לאור, לשמחה, השטן, מה התפקיד שלו? לקטרק. דווקא אז. וזה בדיוק מה שכאן היה. אבי בעצם טוען כאן טענה גדולה. ולמה השם יתברך האלוהים נותן להם סבלנות לעוד יום אחד? יש בחירה בעולם. האל לא כופה עלינו את החיים. וראה, יש לך לראות אנשים שהולכים נגד חוקי התורה. והקדוש ברוך הוא לא בא עם ים 16 וישר נותן את זה כמה צרור ושולח אותם. למה? תן בחירה לבן אדם. שאדם יבין, שאדם יסכיל, שאדם יגיע. מאיזה מקום אדם יעשה את התורה והמצוות? מאהבה, מהלב. לא כי אבא שלו אמר לו ואימא שלו, כי הוא מבין את מה שהוא עושה, וזה חלק מהבחירה. נכון? ועל הדבר הגדול הזה, השם יתברך אומר למשה, רד כאן מהשמיים. ואגב, הוא האדם הראשון שהגיע לעליונים, מה שנקרא, לרקיעים. רד, אין מה לדבר, העם שיחט את דרכו, כזה דבר, זה פדיחה גדולה. תחשוב שאתה אדם בא להתחתן, בא חתן, לקחת את הקלה, אומרת, לא, אני רוצה חתן אחר. מה תגידו? תגידו לי, מה, נכון או לא? כל הקל מגיע ופתאום, זה לא מכובד, זה לא אנושי, זה גם לא שכלי. זה בדיוק מה שקרה. משה רבנו מבין את הדבר, יורד לעם, ומתחיל לעשות חשבון נפש. מי האנשים שגרמו לה, עושה שלוש בדיקות, מי גרם לכל המחדל הגדול? ושם שומרים, התחילו לטפל בעם, מה שנקרא, להניש או להעיר, מה שתקראו לזה. ואז רק אחר כך משה רבנו פונה לשם. למה דעת משה רבנו לא פונה לשם? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד, משה רבנו שותק, הולך לעם, עושה מה שקרה בדק בית. אמר לו השם, סלחתי. למה סלחתי? לא פנית עליי בשעה שיש מידת הדין מתוחה. אם אנשים עושים, במקום לקבל את התורה, עובדים אלילים, זה נקרא מידת דין, נכון? משה רבנו הולך לטפל במידת הדין. עושה בדק בית, חשבון נפש, חשבון של העם. אבל אם משה רבנו היה באותו רגע פונה לאלוקים ואומר לו, מה, תוותר, תעשה, בוא נסתדר. בשעת מידת דין, נקרא לזה הסתר פנים, שעת כעס, לא מדברים עם אמא, בן אדם. לכן המשנה אומרת, בשעת כעס, אל תנסה לרצות את חברך. תראו אותו כועס, אז זה משהו. אל תיכעס, החיים עוברים, חיים כמה 20, זה שתי דקות. אחי, קח 1,000 שקל, בוא נסתדר. אדם כועס, תן לו לכעוס. למה? ולמה עד כדי כך? מה הפרשנות של הדבר? כותב הרמב״ם, שימו לב לרמב״ם, לפני 900 ומעל 10 שנים, המשפט הבא. שלא יניח אדם דבריו, אלא במקום המועיל. אדם כועס, תגיד לו, עזוב, זה כלום, זה בקטנה. מה תגיד, מה יגיד לך? מה בקטנה? הוא עשה, הוא פגע לי בכבוד. הוא כועס? תן לו לכעוס. תן לו לבטות את התסכול שלו, גם ילד. פעם ראיתם ילד שיש לו תסכול? קושי לימודים, קושי חברתי, קושי משפחתי. אדם מביא הכעס, תשתוק. מה אתה צריך לעשות? אני מבין אותך, אני מזדהה איתך, אני באמת מבין שזה כואב לך מה שאתה חווה. אבל אם אתה בוא תגיד לו, תגיד לי מה אתה מפגר, מה אתה כועס על כזה דבר? אז מה יהיה? יתהפך גם עליו, יהיה מלחמת עולם. תחבר לבן אדם במקום הכי נכון. תבין אותו. אני הכרתי ילד, ואני משתף אתכם בדבר שהייתי מעורה. אותה משפחה פונה אליי, והילד הזה היה לו פעמים תסכולים. פוגעים בו משהו קטן, סוגר את שתי הידיים שלו, סוגר זרועות. המורה שלו רוצה לדבר איתו, איך אומרים? נעול. אתה מדבר איתו, אומר לי, אתה הרב תדבר איתו. אני לא צדיק, אתה ילד טוב, הרב אוהב אותך, יש לך חברים טובים, משפחה מכובדת. למה אתה נועל? מה הוא אומר לך? כן, כן, כן. והכל חוזר, למה לא הצלחתי להועיל? כי אני לא יש מקצועי. הפענו קשרים באותו עירייה, הפסיכולוג של העירייה קרא לא רק לילד, גם לאבא. האבא אומר, מה עשית לי? במקום שיתפלו בבן, הפסיכולוג קורא גם לאבא ולאמא. אמרתי לו, כנראה אתה צריך טיפול רציני. אבל הוא לא מכיר אותי. התקשרתי, אמרתי, תקשיב, בוא, תתחיל עם הילד, תקשר, אתה קראת לאבא. הוא אומר לי, הבעיה, נכון שהיא בילד, אבל אני יכול לפתור אותה אך ורק עם האבא, כי שילד בקו ותסכול עם מי הוא פורק את הכל, הוא לא יבוא עד אליי, קודם כל האבא.
אמרתי לו, תקשיב, אני מבקש ממך, מצווה לשמוע בכל חכמים, לך לפסיכולוג ותשב איתו. הוא שב איתו 4 פגישות, סידר לו את הראש, ומה היה בסוף הנוסחה האחרונה? קודם כל שילד כועס, תגיד לו, אתה צודק, נכון זה ירגיז אותך? נכון זה פגע בך? ומה הילד ביתו? כן, ככה היה, הילד משך לו את העתיק, החבר זרק לו משפט. ואז האבא, מה הוא עושה עם הילד? הוא לא אומר לו כמו עד עכשיו, אתה לא בסדר, אתה לא ילד טוב, אתם יודעים, כל מיני ביטויים שאבא כי אם אבא רומס את הילד, לא רק שהילד יש לו קשיים בכיתה, אתה עוד רומס אותו יותר, תתחיל להבין אותו. ותוך כדי הוא אומר, המורה הזה לא בסדר, הכל נכון, אני איתך. אחר כך אומר לו, אבל תשמע, אבל גם צריכים גם להסתדר בסוף, לא? אתה נמצא בידי כיתה. והסיומת הייתה, איך אומרים, הכי קטנה ביחס לדבר, ואז הוא עזר לילד איך להתמודד באותם זמנים קשים. היום הילד הזה, אם הוא לא היה, אם הילד הזה לא היה הולך לטיפול, מה היינו מקבלים ילד? היה יוצא נוער, הולך לרחוב, נכון? היינו מאבדים אותו. בזכות העצות הנכונות, שגם אבא קיבל טיפול, קיבלנו ילד שהיום אני יודע שהוא מאוד מהמוצלחים ביותר במקומות שהוא לומד. ואני עד היום קיבלתי, הוא אומר לי, אתה הצעת לי את הילד, זה לא אני, רק חיברתי ביניהם. אז תראו באמת, שאתה רואה אדם כועס, אל תנסה לחנך את הבן אדם. הוא כועס ככואב לו, תן לו להירגע. פעם סבתא שהייתה אומרת לי, מי שכועס, למה שיקב הלב? תוציא את הכל! עכשיו בוא נראה עוד רשבץ. מי זה הרשבץ מאיר? היה לפני כמה מאות שנים מאלג'יר. שימו לב מה הוא אומר. שלמה המלך כותב בפרק תדווה כ"ג. שמחה לאיש במענה פיו. ובדבר, ודבר בעיתו, מה טוב? מה שלמה המלך בא לגלות לנו? שמתם לב למשפט? דבר בזמנו, מה טוב? אתה לא יכול, ולמה הוא אומר? הוא מבין, דבר משפט יפה. פעם ראיתם מדורה של אש? אתה לוקח קצת מים, אתה שופך על האש, מה האש עושה? מתפרצת, נכון? אם זה כמות קטנה של מים ביחס לאש, מה האש? בדיוק זה מה שאדם עושה. לא, זה לא ככה וכן ככה. הדיבור הוא לא נכון. לא רק הוא לא מועיל, מה גם זה גם גורם? הוא יכול גם להתהפך עליך. אתה יכול בעצם להחמיר עוד יותר את הדבר. תגיד לו, אני מבין, אני איתך, אתה משקיט את הדבר. ואני מביא את מדרש שמואל. הוא אומר דבר, שאם הוא לא היה כתוב, לא הייתי אומר את זה. הוא אומר, אדם פגע בחבר, מה הוא אומר לך? פגע לי בכבוד? תן לי איזה סכין, תן לי איזה חרב, אני אראה לו את הדרך. אל תיתן לו, שהוא יירגע, מה יגיד? תודה רבה שלא עזרת לי ולא הבאת לי, למה? כי הוא אומר, זה היה רק בשעת כעס, ירד לו, ישנון אומרים בערבית, נגמר כל הדבר. פעם בא אליי אחד מלוד, זה דבר מאוד מפחיד, 6 בבוקר, אני מתחת לבית, תרד, תעלה, לא, אני לא עולה. נבלתי, בא בן אדם, 6 בבוקר, מה הוא חושב שאני... אתה ירד 2 בלילה ואתה כבר תהיה בבית כנסת? אני רק ממנס קפה, מטריק ככה, מישהו פגע בו בכבוד, ליד כל החבר'ה. והוא הראה לי סימנים שכמה שעות הסיפור הזה הולך להימחק מהעולם, מי שככה התחיל איתו. אמרתי לו, תקשיב, למה באת אליי? לקבל ברכה והצלחה? מה, אני בעד דברים לא טובים בעולם? מה באת אליי? 6 בבוקר, אני עוד בקושי ככה, אתם יודעים, אני עוד עם הנס קפה שאני מתעורר. מה אתה רוצה ממני? שאני מה, אני אגיד לך, כן, תעשה דברים לא טובים? אמרתי לו, אני אומר לך שזה... אני הולכת למקווה, שירגע. היה זה מקווה, אני אבל עוד לא התעוררתי. אלה לך את כל הלחץ דם, אתה רואה כאן דברים על הבוקר, מה? פגע לי בכבוד, אבל מה הוא אמר לי? ליד כולם, אני... טוב, אמרתי לו, תקשיב, אני מבטיח לך הבטחה. אם היא לא מתקיימת, מחק את המספר שלי. תוך 2 שבועות מהיום, הבן אדם הזה שפגע בך ליד כולם, אני ערב, הוא יקבל טיפול אישי. אני מבטיח לך, אתה שם יד על הספר תורה? אמרתי לו, בבא סאלי, זה טוב לך? הוא אומר לי, כן, השק לי את הראש והלך. לא יודע מה היה. טוב, אחרי 2 שבועות הוא מגיע אליי עוד הפעם. הפעם זה לא 6 בבוקר, בא ככה, אתם יודעים, 22:00. אז זה כבר, הייתי כבר רגוע, אחרי שיעור תורה, הוא בא, בוא תתקבל, נקבל אותך, מה, תבוא, חברי? הוא אומר לי, הבן אדם ההוא שהתחיל איתו, באו אליו אנשים, עם עלות שברו אותו מכף רגל עד ראש. אמרתי לו, מה אמרתי לך? הוא אדם רע מעללים, הוא יקבל, אבל לא אתה. אם הוא פגע בך, הוא גם פוגע בהרבה אנשים. והוא מבסוט, נרגע לו, אה? אתה כתב, אל תרצה אדם בשעת כעסו,
הכס מתי ירד? לא, רק אחרי שבועיים, אתה רואה שהוא ככה מתנשף שזה עשה לו טוב. אתה יודע, למה לך ללחך את הידיים? המלאכה שלך יעשה על ידי אחר. אבל מה אני באתי להגיד לכם? אם באותו רגע הייתי אומר לו, מה אתה משוגע? אתה רוצה להוריד בן אדם, היית נותן לו כנף דיבור, מה מקשיב לך? הוא היה לוקח את הרכב, נוסע על 180, נכנס אליו כבר לתוך הבית. תקשיב, מה היה? מה ככה היה? ככה קרה? קודם כל באמת, אדם כואב. אם אדם לא ישן כל הלילה והוא דלוק כזה, מה זה אומר? תקשיב לבן אדם. אל תנסה אפשר לחנך בן אדם, זה לא טוב, לשפוט בן אדם. תאזין לבן אדם, הנה, ובן אדם ניצול. בזכות זה יש עוד אדם חי בעולם. זה עצה של חז"ל. אל תרצה אדם בשעת כעסו. עוד דבר ראיתי בפלא יועץ. אם אתה מסתכל על בן אדם שהוא כועס, הוא מזיק לך לנשמה. הוא צועק, תקשיב, כן, אני מקשיב. אני באמת מקשיב לכל מילה. אני תסתכל לו בפנים, זה מזיק לך, והוא מדביק לך את כל ה... את כל ה... הרי שלם כועס, נוצרים מלאכים שלילים. ומי שסתכל בפנים, זה נדבק בבן אדם עצמו. ועוד דבר אומרת לנו המשנה, אל תנחם בן אדם בשעה שמתו מונח לפניו. שלא נדע, לצערנו, היינו בהרבה מצבים כאלה, אתה רואה בן אדם בשעת מת על הרצפה. זה דברים מאוד קשים, זה דברים מאוד מאוד קשים. בוא ישכח את זה, יום שישי, איך המתקשרת על האישה, ועושים לבעלה אחיה. וואי, איזה פחד קיבלתי. אפשר לקרוא תהילים, תהילים, תהילים. טלפון מת. מה? תבוא מהר, אתה בא, אתה רואה בית 150 איש, כולם בתסכול, כולם בקעת. הבא מדה לעזור, כמעט רצו לזרוק את מדה מקומה רביעית. כאילו, מעצבים, לא בגלל משהו. כתוב במשנה, אל... איך המשנה אומרת? שימו לב, אל תנחמנו בשעת שמתו מוטל לפניו. מה תגיד לבן אדם, החיים עוברים, סוף אדם למיטה, מה זה לא נכון, מאיר? הנה, מאיר, אח שלו נפטר לפני חודש. אם אדם היה בא לך... לא חודש. ב-14 לחודש. שבועיים. יבוא בן אדם והיה אומר לך, שמע מאיר, בסוף כולם מתים, חיים פעם אחת, חיים חד פעמי, או כל מיני משפטים. אתה לא יכול לשמוע. היית יכול לשמוע כזה דבר? אתה לא יכול לשמוע אנשים בכלל. לא יכול לשמוע כלום. למה? אדם לא יכול להכיל את האבדה, את האסון, את הממדי האסון, אתה מנסה לנחם, לכן כתוב, אסור לקבל, ומרן פסק את זה בהלכה, אסור לקבל תנחומים עד סתימת הגולל. כל עוד שלא נקבר, אל תדבר, אל תחשוב. למה? אתה לא יכול להועיל. תחזיר את הבן אדם שהוא יהיה חי? שתוק! תהיה שם בשבילו. הוא צריך מים, הוא צריך לשתות בירה, הוא צריך כיסא לשבת. דבר הכי ממש יכול להיות. צריך דבר אחד, לבוא ולהזדהות ולהיות שם בשביל להיות שם, מה שנקרא. ואני עכשיו מסביר את רבנו יונה. מאיפה מאיר לומדים את הרעיון הזה, מה שנקראת מדבר? אומר רבי עובדיה מברטנורה, בשעת חורבן הבית, כתוב ויקרא אדוני אלוהים לבכי ולמספד. מה זה לבכי ולמספד? הקדוש ברוך הוא בצער שנחרב כל בית המקדש. זה אבדה או לא אבדה? פעם ראיתם בית שנשרף? זה צער, אני מכיר בן אדם שיש לו וילה, הכל משמיים, הכל לטובה. מה? עד הנה, אז שהכל בית המקדש נחרב, זה צער או לא צער? צער כל העולמות. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תאיצו לנחמני, למה? עכשיו הכל, עכשיו זה בית פרטי, כמה זה צר לבן אדם? עד שתשפץ, עד שתמצא איפה לישון, עד שתביא את הריהוט, כסף, זה המון נזקים, איך אומרים? אין תמונות חתונה, מזכרות, דברים שקיבלת מהסבא שלך, הכל הולך בשריפה, מה יעזור מה שתגיד? שמע, יש ביטוח, נקרא אותם, נו, וזה עוזר? תחשבו שבן אדם עבר שוד. יש לו חנות של יהלומים, זהב, כל מיני דברים. איך שנגמר השום, אומר בן אדם, אל תדאג, יש ביטוח, אדם בוכה, אדם באלם, אדם וזה. אל תדאג, נקרא את הביטוח. מה אדם יגיד לך? לך מפה, לא רוצה לראות אותך בכלל, למה? אתה עכשיו נסה לנחם בן אדם, שהוא באמצע. היה פעם אחד מהאדמו"רים, זה סיפור, שמעתי אותו לפני איזה 17 שנה, ואני כל כך אוהב את הסיפור הזה, כי זה ממחיש מציאות חיים. אמירו, סיפור חיים מה שאני כעת אומר. אחד הגיע לאדמו"ר, והיה לו איזה טירה כנראה בחוץ לארץ, כל הטירה שלו שלא נדע, נשרפה. נשרפה. ופעם לא היה ביטוח חיים, ביטוח משלים,
צד שני, צד שלישי, צד מאה, אתם יודעים. הוא בוכה לאדמו"ר, והאדמו"ר מקשיב לו שעה ושעתיים ושלוש. הוא רוצה להיכנס לאדמו"ר, לפתור לו את ה... לדבר איתו. אומר לו, רבי, הבן אדם הזה אין לו אמונה, הוא לא יודע שהכל משמיים. השם יריד לשרוף את הכל, במקום שהוא יישרפו לו החיים והוא ימות, השם הרס לו את כל התחולה. הרבי גירש אותו. היום אני לא מקבל את פניך. הוא נבהל, ככה הרב מגיב. והוא אומר איזה צער, והם התחיל להזדהות איתו. ולמה הרבי זרק אותו? הוא לא הבין, הוא אומר, זה רבי, זה גם מתעצבן עליי. מה, לא אמרתי דברים אמיתיים? זה לא הכל מאלוהים? לכל לא לטובה? הלך התחולה, לפחות אדם יחיה. ירין, אני אומר דברים נכונים? כן. עברו כמה שנים. למה זה נהיה איש עסקים כבד? מלאך המדורות בשמיים, החליט לשלוח איזה רגל קטנה של המדורה לבית שלו, כל הארמון שלו, והתחולה, ו... הוא בא לרבי, אה? רבי, הצילני. הרבי אומר לו, קום משמיים, אין לך אמונה, אתה דוחר לפני כמה שנים היית כאן, מה כאן צעקת כאן על השולחן הזה? אומר לו, נכון, אבל זה כואב לי. אומר לי, אז גם לאותו יהודי זה הזה כאב. לא יודע מה המעשה הזה היה באמת, או אולי גם היה. דבר אחד, אני למדתי, קראתי את הסיפור הזה, גם עם השמות של האדמו"רים, באותו עיירה היה שם באירופה או ברוסיה. הכל נכון, יש אמונה, הכל מהשם, אבל כואב לבן אדם. עכשיו זה לא הזמן עכשיו להתחיל להגיד לאדם שיהיו באמונה, תאמין בקדוש ברוך הוא וכל זה. הוא יודע שיש אלוהים. כואב לו. תהיה אנושי, תזדהה עם הכאב. אל תנסה עכשיו לשים מדבקות, אדם שכואב לו, ידעו לשים לו מדבקות? שתוק, כמה שתנסה להסביר, אתה תיצור מצב בדיוק הפוך על הפוך. וזה מדרש שמואל אומר, שאפילו אם מקבל האבל את מה שתגיד לו שזה לטובתו, אבל הדברים ימנעו אותו מחשבון נפש. למה אדם יגיד בשעת משבר, למה שמסע לי את זה, לא אנחנו נגיד לו. אולי הוא יחשוב קצת לשנות את דרכו הרע, אולי נגיד, אולי נשנה מסלול בחיים. איך אומרים? נעשה מסלול מחדש. עכשיו אתה בא ואתה אומר לו דיבורי אמונה, אולי במקום שהוא יגיע למסקנה שלו, אתה גורר אותו מהמקום. מחשבה נוספת, נכון? אבירן, תן לבן אדם גם להיות עם עצמו. מותר לבן אדם להתבונן בנזק, בכאב, אולי יהיה לו איזו הבנה, שאם עכשיו תדבר איתו, לפעמים השנה מפוקד בכאב איך אדם ממוקד על השולחן. אתה יכול אולי להזיק לו להגיע למסקנה הנכונה בעבורו. אל תפריע לבן אדם. אז באמת, ומה רצונו של האדם רבותיי בשעה קשה? דבר אחד, שישתתפו איתו. חיפשתי רעיון מהתנ"ך להשראה על מה שאני מדבר כעת. מצאתי את המעשה עם שאול המלך. הוא אומר, ואין איש עמי, מה זה ואין איש עמי מסבירים שמה? אף אדם לא מבין את כאבי. אתה מלך, שאול היה מלך, מה חסר למלך? אבל היה לו כאב. כל אחד מה אומר, אם יש לך כסף, יש כאלה אומרים, כל דבר בכסף אתה יכול לפתור. דיבור בעולם. שאול מה אומר? אבל הכל נכון, אפשר לפתור, אפשר להסתדר, אפשר גם לא להסתדר. אבל אתה מלך, מה אתה בקטנות, מה נעלבת מאחד שם בצומת, כתב לך איזה דבר? מה שאול אומר? ואין איש מבין את צערי, מה כואב? מלך אומר, אמנם אני מלך, אמנם אתם חלק מהאומה, אבל אף אחד לא יכול להבין את הכאב והתסכול שיש למלך גדול בישראל. אני כן יוצא במילה אחת, למה לא מנחמים בן אדם בשעה של מותו מוטל לפניו? כי התנחומים לא יעזרו, הוא גם יכול לגרום לדבר מאוד מסוכן. הוא יכול להטריס למה אלוהים עשה דווקא פה, חסר אנשים רעים בעולם, היה הורג אותם ואותם ואותם, זה אדם טוב, מה אלוהים רוצה ממנו? יש תשובות לדברים האלה, כן? זה לא נושא כעת. אבל לפעמים שאתה חושב שאתה מסביר לבן אדם דברים, ואתה החכם שמבין את כל סודות הטבע בעולם, למה יש קורונה בעולם, ולהסביר למה ככה, ולמה זה מת צעיר, ולמה זה מת בגיל אלף, לא כדאי להיכנס להסברים. קודם כל כך, אנחנו לא יודעים מה יש בשמיים ומה החשבונות, נכון? יש ספר שער הגלגולים של רבנו אריזל. יש ספר רוחות מספרות, שבבסל ירצה לתת יראת שמיים לבן אדם, הוא נתן לבן אדם ספר רוחות מספרות לרבי טפטאיה. כן. זה ספר שהוא נותן לך גלגולים, מולך בשמיים אחרי הפטירה, זה דברים מאוד מעניינים. יש כאלה שזה עושה להם דיכאון, אז עדיף להם לא לגעת בזה. אבל בסדר, ראתה שידעו שגם אחרי ההסתלקות, לא המתים קוברים את האדם והכל נגמר.
אגב, אדם עשיר שיש לו מיליארדים, אדלסון, איפה קברו אותו בהר הזיתים? אותו גודל של מטר, בלי קרית, בלי גרביים, בלי שמיכה, הכל, בסוף כולם מגיעים, אתה יכול להיות שיש לך וילה מכאן עד סוף השכונה, או עד סוף העיר, אבל הקבר, המצבה היא אותו, אתם יודעים, המטרה זה אותו מידה, המטרים בדיוק, וגם שם משלמים אגב מס הכנסה, גם על המטר של הקבר, אני חושב ככה. טוב, אז הבנו את הרעיון, תהיה בשביל הבן אדם בשעת הכאב, ואת תנסה לתת הסברים. עוד אומרת לנו המשנה, ואל תנחה, ואל תשאל לו בשעת נדרו. אדם עכשיו נותן איזה נדר. תראי, טוב, יש לי פתרון, מה זה נדר? אדם אומר, אני נודר נדר לדוגמה, סתם אני אומר כדוגמה, שאני לא אשתה יותר קוקה-קולה. למה? כי זה מזיק, זה לא בריא. ויש עוד אלף סוגי שתייה, אני דווקא קולה לשתות, מה ביג דיל, אני דלג על זה. כשאדם נודר נדר, קודם כל זה מסוכן. יש גמרא בגיטין, דף למדי עמוד א', מה שם כותבת, הייתה איזו אישה אחת קיבלה מטבע לשמירה. פיקדון, החביאה אותו בקמח, אמרה, גנבים לא יבדקו את הקמח, נכון? לא עברו ימים, ראה לו, איפה המטבע? היא שכחה בכלל שהיא קיבלה מטבע. ואפילו היא נדרה נדר בחיי הילדים שלה, שהיא לא נהנתה אם היה מטבע מקדם מטבע, כי ודאי היא הייתה אומרת לבן אדם. לא עברו ימים מועטים, והבן שלה מת, הלך ל... עומד הגמרא ולמה? התברר שבקמח הכינה את הלחם, המטבעות של פעם זה לא שקל כמו היום, זה היה מטבעות, תסתכלו בחפירות שמוצאים היום. מטבע גדול, כזה גודל של קמח שהוא תופח כמה זה, עוד טיפה יותר, נכון? נהנתה או לא נהנתה? נדר בחינם או נדר שהוא לא אמת, גורם שלא נדע שבנים קטנים מתים. עדיף, ממה נפשך? אם מאמינים לך, נכון אבי? לא נודרים. ואם לא יאמינו לך, מה יעזור הנדר? יש כאלה עם כל דבר, אני נשבע לך בילדים, נשבע לך בספר תורה, בסבא, מה אתה נשבע? אם אתה אדם הם אמיתי, יכבדו את המשפט שלך. אם אתה לא נאמן, תשבע ותוציא את כל הבית העלמין, זה לא יעזור לך כלום. צריך באמת לדעת מה הסכנה בדבר. עכשיו בוא נבין מה, אז הסברנו מה זה נדר, ואומר המדרש, אל תקשה על האדם, דוגמה אדם נדר, דבר גדול. עכשיו בוא נגיד, נביא דוגמה, אדם אמר, אני מוכן לנדור, להביא לבית הכנסת, סתם אני אומר, 10 ספסלים בבית הכנסת. נגיד כל ספסל עולה, אני לא יודע, אני זורק כמשפט, 1,000 שקל. הוא אומר, אחר כך חבל שנדרתי, איך אני אשלם את זה? אתה הגבאי, אל תגיד לו, איפה כל 10 ספסלים? כל פעם עוד ספסל ועוד אחד, כי אם תשב על הצד, לא איפה ונדרת, מה אתה מגיד? חבל שנדרתי. לפעמים אתה יכול לחלל את המונח הרוחני של נדר. ויש אנשים יותר חכמים. אני פה כמה פעמים באו אליי אנשים, שבין האחים והאחיות שהם רבים, הוא אומר, אני נודר נדר, שיותר אני לא אדבר עם האח הזה. לא יראה בך תאונתך ולא ידבר איתך, חוסם לו את הוואטסאפ ואת ההודעות, אין טלפון, איך אומרים? לא קיים. עוברים שבועיים, הזנון של התסכול פרח. עכשיו הוא אומר, אני רוצה לדבר איתו. אחד התקשר אליי, זה היה יום שישי, אשתו הצבנה אותו, לא יודע מה היה, אמרנו שהשטן איפה נמצא ירין? בבתים ביום שישי. הוא נתן נדר, נתן לדברתו, שיותר הוא לא יאכל מהאוכל של אשתו. עכשיו זה יום שישי, ככה התקלח, לא יודע מה, מים חמים הרגיע, עשו לו איזה תרפיה, הוא נרגע. מה, איך אני עושה? אמרתי לו, טוב מאוד, נדעת נדר טוב, הצבנה אותך, מגיע לה. מה הבעיה, תאכל את האוכל של אשתך, אתה לא יודע לבשל? אני לא יודע לבשל. היום אוכל מוכן, לך למסעדה, לך לפלאפל, לך לפיצה, לך לחנות של העוגות, תלמד להכין. אתה רוצה מתכונים, אני מוכן לעזור לך. לא, תשמע, אי אפשר לחיות בבית ככה. אמרתי לו, גם אי אפשר לחיות בבית שאדם תמיד נודר נדרים. כבוד הרב, יש איזה פתח לפתוח את הנדר, ואז אולי להחזיר את המצב לקדמותו. כמה פעמים, המון טלפונים כאלה. המון אנשים מתקשרים, הרבה אנשים מתקשרים. מה? לא, לא תגמור עם זה. אז אם אנחנו רוצים להבין את הדבר, כמה פעמים השומרים אומרים לי, ניסו לא לדבר עם האחים והאחיות. כי הם בכלל נשבעים לא לדבר עם ההורים שלהם, לא יודע איך זה מגיע לכזה דבר. רוצים פתח לנדר, אם תגיד לו,
תשמע, אבל עכשיו אתה כועס. ואתה יודע שאתה כן תגיע לחתונה של אח שלך. ואם יהיה חתונה, מה אתה אומר, לא תדבר איתו? אתה יודע שעוד חודש הוא יתחתן? אני יודע שיש עוד חודש חתונה, אבל אני לא אתחתן איתו. ואז הוא טורף לך גם את הפתח, כי מה יכול להיות פתח? אם היית זוכר בשעת הכעס שיש חתונה, היית אולי יוצר. ואתה אומר לו, שמה, יש לי פתח, איך להתיר לך? מה הוא אומר? גם על דעת הדבר הזה, אני אומר שהנדר יתקן. אז אתה בעצם, אל תחשוב שאתה פותח את הנדר, אתה מסבך את הנדר. מצד אחד אנחנו רואים מה הסכנה של נדרים, מצד אחד שלנו דר נדר, אל תנסה לתת פתיחות, איך לפרק את הנדר, מה שנקרא. תן לו, תניח לו, כי אולי במקום עזרה, אתה תשים יותר מוקשים שגם אי אפשר להתיר את הנדר הזה. ואל תשתדל לראות את חברך בשעת קלקלתו. מה ראיה? אדם הראשון חטא, נכון? האישה שכנעה אותו, זה הפרי הזה טעים, מה שם אמר? אל תיגע בפרי בעץ אדם, בגן עדן. היא אמרה לו, מה זה פרי קטן, מה הוא יכול לעשות? עד היינו צריכים לחיות לנצח, נכון? בגלל שאוכלים פרי קטן, יש אומרים שמה זה היה? יש אומרים שזה אתרוג, יש אומרים שזה תאנה, יש אומרים שזה רימון, יש כל מיני דעות. תגיד, על תאנה כזה קטנה, אנחנו בגלל זה לא נחיה לנצח? מאיר, זה נשמע לך? תאנה ששוקל? דווקא כן. למה דווקא כן? יש הרבה אנשים שבאמת לא צריכים לחיות. אבי, היה מישהו להגיד אותך, אה? לא, היום מישהו. היום דלך טוב. יש כזה דבר, אז תשמעו טוב. באמת, יש את הרבה פרשנויות. אתה יודע שעד החטא, היה אנשים שהיו הולכים ערומים, בבגדים. זה לא היה עושה כלום. לא היה יצר, וזה לא היה עושה שום דבר. היום היה כאן בן אדם, ממש הוריד דמעות, בכה פה. הוא היה מייצר מסיבות טבע. שמר אחריהם, הוא אומר, הוא רוצה להתחיל את התורה מפרשת בראשית. מסיבות טבע, נתחיל הכל מבראשית. אתה לא, מה אתה חושב, שאין יצר הרע? מה אתה רוצה לשגע את האנשים? אתה יודע כמה אנשים הרסתי להם את החיים? לא אני, זה גם אחרים. מביאים שם כל מיני דברים, ועושים את הנוער. ויש כאלה אנשים שחזרו משם, ואתם יודעים, אין מוח, הכל נדפק. אתה יודע, אז מה, עושים חבילות, הרבה כסף, אתם מבינים, ומה אתה זה עם הכסף? בקבר, מה יהיה? הקבר יותר רחב? יהיה כמה קומות בקבר? להרוס אנשים? זה דברים נוראים, דברים נוראים. כבוד, כאילו גבר, יש לו איזה מעמד. איזה מעמד? מעמד הכי שפל שיש בדור, זה המסיבות האלה. כל פנים, אז בגלל, אני מדלג, בגלל הפרי הקטן הזה, זה נתן סוג של חממות בגוף, ועד אדם הוא אישה או איש וכל מיני דברים, יצר הרע נוצר בעולם. מובן עד כאן? הטריגר מאיפה התחיל? הפרי הזה יצר לנו משהו בדם, שזה יצר מה שאנחנו מדברים עליו, שנקרא יצרים. ואז האדם הראשון אומר שמי, זה לא יפה ככה ללכת ערומים. לקחו עלי תאנה כמעלים הכי רחבים, תפרו לעצמה, ורק עד השם יתברך קורא לאדם הראשון. למה השם יתברך לא קרא להם מיד אחרי החטא? אבירן, אתה נמצא על המצלמות של העיר לוד. אתה רואה אדם עושה איזה משהו, תדליק שם את הרמקול, דבר איתו כאן ועכשיו. אבל הקדוש ברוך הוא לא קורא לו כאן ועכשיו. מה השם יתברך אומר? בלי כיפה אדומה. עשה, תן לו. התלבש, פתאום הבין שאיש ככה להיראות, ועד רק עד השם פנה אליו. למה? כשאדם עושה פדיחה, אל תהיה במקום, אל תעלים, תן לו, איך אומרים? תן לו להתבגר עם זה, או שיתחרט על זה, או שלא יתחרט. כי אתה לא תיתן פתח לבן אדם לכל הדורות. רואים את זה גם בהלכה. אם אדם מלווה לך, הבאת לאדם כסף, והוא לא פרגיע תאריך והוא לא שילם, אל תלך לידו. למה? אתה גורם לו לנעימות, שלח שליח, בעקיפין, אבל אל תגרום לבן אדם, ועד רבה. כשאתה גורם לאדם להילבון, הנזק שיגרר מאותו דבר, פעמים תהיה ברחוב, תוריד את הראש, עדיף להיות טיפש ולא לראות, אל תגרום לחבר, תראו אותו. פעם הלכתי, הייתי באיזה חתונה. לא אשכח את זה. היינו ליד הרצליה, הלכנו לחוף הים. אמרתי, מה זה חתונה מעורבת, קרובי משפחה. אמרו, ביקשו חופה. אמרתי, מה זה, הגעתי למועדון? אסור להיות בכדי חתונה, פריצות לכל הדעות. חיכיתי שם שכולם הגיעו אחרי הברים והכל באו לחופה, הלכו, אמרתי, אין לי מה לעשות פה. הוא לא רוצה, קחו מעטפה, קחו מה שאתם רוצים, אני לא יכול להיכנס, מקום כזה דבר. אז זה אחד שהסיע אותי, אמר לי, בוא אני... הוא ראה שהייתי סערורי. הלכנו לים, הרצליה. כנראה שם באזור, שם לא יודע מה, הרבה צעירים ועוברים שם.
יהיה איזה חבר שישתקר. ואני הולך לכיוון החוף, יורדים שם בהרצליה, ומה החברים אומרים לו? הרסת לנו את המסיבה, שהשתקרת, והוא מקיא, והוא בכלל בעולמות, אתה רואה? רציתי להגיד לחברים שלו, חבר'ה, השתקר, עשה את הפדיחה שלו, מה ידעו לצעוק עליו, תצעקו עליו, הוא יחזור, הוא יתפקס? לא, הרסת לנו את הלילה, באתי לדבר, זה שיסיית, לא, אתה לא ניגש אליה, אתה לא יודע, שגם עליך יתפכו, הוא צודק, אל תרצה בן אדם בשעת כעסו, אל תרצה אדם בשעת כעסו, לא, לא, גם אם תסביר את זה הכי נכון, מה צריך שמה הרעיון של כל המשנה הזאתי? תדע ליישב דבר על מקומו. ואני מסכם את הכל ברמח"ל במשפט אחד. על אמת שלא במקומה זה שקר. יש אנשים, אני אראה אותו, אני בפנים מגיד לו את האמת, ואני דוגרי, אני לא אדם צבוע, אני לא אחד בפה ואחד בלב. הרמח"ל, רבי משה חיים נוצרתו, קורא לזה בהגדרה של נפש האדם, מה זה נקרא? שקר. אבל אני אומר את האמת, אני אדם מוסרי. האמת שהיא לא במקום, מה היא גורמת לאדם, אבי? זה שקר הכי גדול.